לכולם. שלום לכולם, ואנחנו עכשיו בתקיפות, ואנחנו נחפש בית בצד. תסתכלו, יש פה קינג, בינתיים אנחנו תוקפים בית בצד, ואולי בסוף נעשה מתקפה בלייב, אבל קודם נראה לכם מתקפות. נראה לכם מתקפה שהפסידו, שתקפו. זה הלך. אתם רואים, פה הוא ניסה קצת להתמקד באזור הזה. הוא התמקד באזור הזה, אתם רואים פה. ושם מלא גובלינים. אבל מה לעשות שיש לי 2 מגדלים מחשב לבל 4? מה לעשות? וגם תצטרפו, ויש 2 טסלות לבל 2, ואני יכול לשפר עוד 1 ל3. מה לעשות? עכשיו, לא, הוא לא שימו לב, הוא לא התמקד בכלל בצד הזה. הוא לא התמקד בצד הזה. הוא רק התמקד בשתי צדדים. פה, הוא רצה להתעסק עם המלך שלי. שהוא קורא פה את כולם. תסתכלו, המלך שלי כמעט קרא אותם. אם הם לא היו שמים שיקויי חיים וכל כך הרבה ברברים, אז הייתי קורא אותם. אבל בסוף הוא לקח לי הרבה מאני, הרבה אליקסיר והרבה גולד. אם הוא לא היה לוקח לי, הייתי יכול לשפר כבר לטאון 8. ואז לא הייתי בקלן, אבל... וזו גם הודעה להצטרף לקלן חדש, יצר, נכון? יש אחד אריאל. לי קוראים קינג דה קינג, אני המנהל. בינתיים רק אני ואריאל שם. אריאל יורד גביעים כשיטה שנעשה על זה פרק אחד על השיטה הזאת, נכון? כן. נעשה על השיטה הזאת. זו שיטה די טובה אם אתם רוצים לשפר בתים ודברים כאלה. אבל היא לא בהכרח הכי טובה. כן, יש שיטות יותר טובות, אבל היא טובה. השיטה הזאת. אוקיי. תסתכלו, אם אתם רואים, תסתכלו. הנה פה, קשתיות, ליתר דיוק. טוב. אוקיי. אז נגמרה המתקפה, תסתכלו. אוקיי, יאללה, עכשיו בוא נראה אם אנחנו יכולים לתקוף. טוב, חכו שנייה, נראה את אריאל. נראה לכם את אריאל. קוראים לקלן 0 גביעים 777 שמצחיק. זה אני, קינג דה קינג. אני אריאל עם קצת גביעים. נאמר לכם בפרק הבא של קלאש אוף קלאנס. זה קלאש אוף קלאנס פרק 1, נכון? כן. אם אתם רוצים ממתקים, אתם יודעים איפה יש, כן? ואחז, שמנו לכם מצטערים על ההפרעה ויאללה. אנחנו תוקפים בינתיים רק עם קינג כי... סתם אין לנו מה לעשות. סתם, כן. תסתכלו, קינג. רגע, בוא נראה כמה חיים יש לזה. קינג. קינג מתוקי. מצטערים על ההפרעות. ויאללה ביי. רק דארק אחד הרווחנו. טוב, אז תסתכלו כמה זה. יש לנו 1301. יש לנו 1311. ו1497, ואני יכול לשפר עוד טסלה. ועכשיו אנחנו מחכים לשליחות. שולחים לי. עוד מעט יש שליחות, מה? להשתמש השני שלנו. שנייה, אנחנו עוצרים את הסרטון. יאללה, חזרנו. כאן יש לנו כמעט את הכל. אנחנו רוצים לשפר דרגון. או דרגון לשפר, או וויזרד. לא בלון מלחמה, או לשפר משאבת דארק. או זה שאני כבר יכול. מה יש עוד לשפר בטיפות?